אני לא יודע אם כלומר, הרמב״ם המשוגע הסביר לנו מה זה היגיון. אז הרמב״ם מסביר, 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 ואז באחד מהסעיפים הוא מביא את השכל של אלוהים בכבודו בעצמו. מה שרבי נחמן מביא על החמישה דברים שנבדל מדעו ממדענו, רבי נחמן מביא שיש חמישה דברים שאלוהים חושב ככה, ובני אדם לא חושבים ככה. לרבי נחמן, והרמב״ם מביא את החמישה, מביא משהו מהחמישה דברים האלה. ואז הרמב״ם אומר, וזה מי שחושב ככה הוא בכלל משוגע שאין מה לדבר עם אלו. זאת אומרת, הרמב״ם לקח את השכל של אלוהים בכבודו בעצמו, ואמר שזה בכלל נקרא משוגע. כאילו תקלטו הרמב״ם שנחשב לחכם כל כך גדול, שהדתיים הולכים אחריו, איזה חכם, איזה חכם, איזה חכם, כי הם עוד יותר משוגעים ממנו. הוא היה משוגע כל כך גדול, שכשהוא ראה את השכל של אלוהים, הוא אמר שהשכל של אלוהים זה שיגעון הכי גדול. זה מה שנקרא השקר של השקר של השקר, והוא עוד מתפלל לאלוהים. זאת אומרת, הוא כופר באים אמא שלה באלוהים, כופר באלוהים, והוא עוד נחשב למישהו שהוכיח שיש אלוהים. איזה עולם מוזר ושקרים יש פה. מה שנקרא עולם משוגע. אבל המלך רחוק כרחוק מזרח למערב. השכל של אלוהים, שכל כל כך גדול שאי אפשר לחשוב אותו. שכל כל כך גדול שאי אפשר לחשוב אותו. עכשיו, וכולם שקרנים, כי משה לדוגמה, הרמב״ם זה היה משה השני. מי היה משה הראשון? מי היה השקרן הראשון? משה. משה רבנו היה השקרן הראשון. למה השקרן הראשון? הוא אמר לאלוהים, מה אמר לו? אמר לו, הרי לי נא את כבודך, אני רוצה לראות אותך. ומה אלוהים אמר לו? לא תוכל לראות את כבודי, כי לא הרי לי אדם בחי. מה עשה משה? כלום. נכנע, הרים ידיים, אל תוסף לדבר אליי, הפסיק להתפלל. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, יש אחד שרוצה מצווה רק כדי לצאת ידי חובה. הוא אומר, טוב, אני רציתי לראות את אלוהים, מי אפשר? אי אפשר, מה לעשות? כמו הדתיים, נגידו, חסידי ברסלב וכאלה שמתעסקים הרבה בבחירה והדיעה, אומרים, אי אפשר להבין, אנחנו מאוד רוצים להבין, אבל אי אפשר, אי אפשר. זה נקרא, רוצה לצאת ידי חובת המצווה. אבל רבי נחמן אומר, יש אחד שהוא לא רוצה לצאת ידי חובת המצווה. הוא רוצה את המצווה, אני רוצה לראות את אלוהים, לא רוצה לצאת ידי חובה ולהגיד אי אפשר. אני רוצה לראות אותו בכל מחיר. לא מנעתי כלום, אני רוצה לראות את המלך. מה שהמלך אמר לחכם, אמר לו תקשיב, המלך הראשון אמר לחכם, אמר לו תקשיב, אני רוצה לראות את המלך הזה. אני רוצה לראות אותו, לא עזור כלום, אני רוצה לראות אותו, לא אכפת לי למות, לחיות, באש, ואני לא מעניין כלום, אני רוצה לראות אותו בכל מחיר. ואז כמובן, אתה רואה אותו, רבי נחמן אומר, אם אתה כל כך רוצה, אז ברור שתצליח לעשות את המצווה, למרות שאתה אנוס, כי רבי נחמן אומר, אתה אנוס ואתה לא יכול לעשות את המצווה. כשזה רבי נחמן מרמז, אתה לא יכול להבין את אלוהים בשכל שלך, כי מה לעשות? השכל שלך מוגבל. אבל אם ממש תרצה, אתה תצליח להבין את אלוהים, למרות שאתה לא יכול להבין אותו, אף על פי כן אתה תבין אותו. ומה זה תלוי? אם ממש תרצה, משה נגיד, היה שקרן, למה שקרן? משה רבנו, למה שקרן? כי הוא שיחק אותה שהוא רוצה להבין את אלוהים, אבל הוא לא באמת רצה. כי אם הוא באמת היה רוצה, הוא היה מקבל את מה שהוא רוצה, אבל אם הוא לא קיבל, הוא לא רצה. כפי שרבי נחמן אמר לרבי נתן, אמר לו, תקשיב, אם אתה כל כך התאמצת ולא הצלחת, כנראה שלא התאמצת מספיק. אין בזה, זה לא דמוקרטיה. אלוהים זה לא, אין אצלו כניסה לשקרנים. רבי נחמן אומר, עד לראש אריך אותו, הצדיק בודק שאתה לא שקרן, אלוהים בודק שאתה לא שקרן. אבל אם חשוב לך להיות המנהיג, כמו נגיד משה, שהיה חשוב לו להנהיג את עם ישראל, אתה מעדיף להמשיך להנהיג אותה, מאשר לראות את אלוהים. יש הרבה רבנים לדוגמה. אתה נגיד בא להרצאה שלהם, ואז כולם מוחאים להם כפיים. עכשיו, אתה אומר לעצמך, מה הוא מעדיף? הוא מעדיף לגלות את האמת, וללכת להיות חילוני, ולהבין שכל התורה שלו זה קשקוש אחד גדול, ולאבד את כל המחיות, ולחיות חיים ריקניים, נניח, נניח. ולחיות חיים ריקניים חסרי משמעות, או שהוא מעדיף לשקר את עצמו, לחשוב שהתורה שלו נכונה ושכולם ימחאו לו כפיים. מה הוא מעדיף? הוא מעדיף שכולם ימחאו לו כפיים, זה יותר מגניב, הרב, ונותנים לו כבוד, זה מה שהוא מעדיף, הוא לא באמת מחפש את האמת. הוא לא מחפש, לכן הוא נשאר בשקר. כמו משה, הוא העדיף להישאר להנהיג את עם ישראל, מה שאני אגיד לאלוהים, רגע, מה התנאי? כדי לראות אותך אני צריך למות, אז אני אמות. כי אם אין ברירה, אז נמות, מה לעשות? ובשביל זה אתה רחוק מחמת שאין אתה יכול לסבול לשקר של המדינה. והתחיל לשבח המלך מאוד מאוד, והמלך, מה זאת אומרת, התחיל לשבח מאוד מאוד, פתאום אומר, החכם אומר, עכשיו הבנתי את הסיפור, החכם מתחיל לשבח את המלך, מה הכוונה? החכם מתחיל להתלהב מהשכל החדש, מהשכל המקנה, מהשכל של המלך. לראות את המלך, רבי נחמן אומר, נפתחו השמיים והראה מראות אלוהים, שבן אדם
רואה את אלוהים, רבי נחמן אומר, שנתגלו לו כל השכליות. רבי נחמן אומר, לראות את אלוהים פירושו לקבל שכל, שתבין שזה אחד, שתצליח להכיל בתוכך את ההבנה ששני ההפכים יכולים. זה נקרא לראות את אלוהים. זה נקרא, והתחיל לשבח את המלך מאוד מאוד, הכוונה, וואו, איך התחיל להתפעל מהמלך, והמלך מחמת שהיה ענב מאוד, במקום גדולתו שם ותנותו, כי יפן דרך הענב. שבכל מה שמשבחים ומגדלים אותו יותר, נעשה קטן וענב יותר. ומחמת גודל השבח של החכם ששיבח וגידל את המלך, בא המלך בעניבות וקדמות מאוד, עד שנעשה עין ממש, ולא היה יכול להתאפק, והשליך את אבילון לראות את אותו החכם, מי הוא זה שיודע ומבין כל זאת, ונתגלה פניו וראה אותו החכם, והביא את פטרן שלו אל המלך. מה שרבי נחמן אומר לנו, שמה שקרה פה בתהליך זה מאוד פשוט, האדם הצליח לקלוט מה קורה כאן, כי מה שאמרנו, יש את הביצה. הביצה זה השלב שבו אתה מגיע לשאלות פרדוקסליות, כי מצד אחד אתה מבין שזה אמת, מצד שני אתה מבין שגם ההפך אמת. מצד אחד אתה מבין שזה שקר, מצד שני אתה מבין שגם זה שקר, זה הביצה. ואז פתאום אתה מתחיל לקלוט מה קורה כאן, אתה אומר, רגע, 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 רגע. אין פה בכלל שאלה. השאלה הזאת היא בכלל תשובה. רבי נחמן אומר, יש אנשים שיש להם שאלות קשות, והם לא קולטים שהשאלה הזאת בכלל תשובה. זה שדבר מפוחו זה נכון, זה לא שאלה קשה. זה התשובה. זה אומר שבאמת דבר מפוחו נכון, אלא אתה בשכל המצומצם שלך בחיי היום-יום לא חי ככה. אבל מצד אמת ברור, נכון, דבר מפוחו נכון, זה בדיוק האמת. זה כל הרעיון. וכאשר האדם מתבונן בזה, הכוונה משבח את המלך וכו' וכו' וכו', אז יש את הבחינה של בחינת עין. מה זאת אומרת בחינת עין? אז האדם לאט לאט מתחיל להגיע לבחינת עין. מה הכוונה? אז השכל מתחיל להפוך להיות עצור לעין. מה הכוונה עין? שהוא מתחיל להיות לא מוגדר. מה זה נקרא עין? עין זה אין סוף. אין סוף פירושו חוסר הגדרה. יש פה כל מיני דברים עמוקים. על הנושא של תכלית הידיעה שלא נדע. למה לא נדע? רבי נחמן אמר שלא נדע ממש. כי עין זה לא, נקרא שלא נדע ממש. מה שנקרא בחינת השגת מה. שיש דבר שנקרא מה. מה ראית, מה חמית, מה פשפש. וזה נקרא השגת מה. בכל מקרה, התהליך שפה רבי נחמן מתאר אותו, זה שככל שאתה מתבונן יותר בשאלות, ככל שאתה שואל יותר את השאלות שבאות מאכל על הפנוי, ככל שאתה יותר פעמים שואל את השאלה מי ברא את אלוהים, ואתה מצד אחד מבין שאף אחד לא ברא אותו כי הוא אלוהים, ומצד שאתה מבין שבהכרח שמישהו ברא אותו, כי לכל בורא יש, כי לכל דבר יש בורא. לכל דבר יש בורא. מצד שני, אבל יש בורא ראשון, השניים נכונים. אתה חוקר וחוקר וחוקר וחוקר. ככה יש יותר עין. ככה לאט לאט אתה מתחיל לאבד את ההגדרות. ככל שאתה חוקר יותר לעומק, ככה אתה מתחיל לאבד את ההגדרות, אתה מתחיל להגיע למקום הבלתי מוגדר. זה הרעיון. תתרכזו. ככל שהאדם חוקר יותר את השאלות הפרדוקסליות, ככל שאדם מנסה להבין רגע, מצד אחד יש לי רצון, ובצד שני מבין שאין שום סיבה של לי רצון, איך זה יכול להיות? מצד אחד אלוהים יש רצון, ובצד שני, הרי איך נוצר הרצון? הרי הוא לא רצה שיהיה לו רצון, כי עוד לא היה לו רצון. ככל שאדם חוקר יותר את השאלות האלה, מי ברא את זה, רגע, ולמה בכלל יש אלוהים? חוקר וחוקר וחוקר, כך הוא מגיע יותר לפרדוקסים, ואז יש בחינת עין יותר גדולה. אז יש בחינת עין יותר גדולה. זאת אומרת, אז לאט לאט אתה מתחיל להבין שבכלל זה אחד. זאת אומרת, העין, החוסר הגדרה, מתחיל בעצם להתגלות לך, עד שנעשה עין ממש. רבי נחמן אומר, מתי אתה תצליח לראות את המלך? רק כאשר נעשה עין ממש. מה זה נקרא עין ממש? רק כאשר תגיע לביטול מוחלט של הנפרדות. כאשר באופן מוחלט תבטל את כל היחזות שלך בשכל, שאומר לך שרק דבר אחד נכון. רק כאשר תצליח להבין באופן מוחלט, אין סופי, ששני הדברים נכונים, רק אז תראה את המלך, ולא יכול להתאפק, ושליח את אבילון לראות את אותו החכם. מי הוא זה שיודע ומבין כל זאת ונתגלה פניו, וראה אותו החכם והביא הפטרן שלו אל המלך. זאת אומרת, ואז החכם ראה את אלוהים והביא אותו אל המלך. מה זאת אומרת, הביא אותו אל המלך? הביא את התמונה שלו אל המלך התחתון, אל התודעה. שמה שזה אומר פרקטית, זה אומר שהאדם פעם אחת רואה את אלוהים, מבין שהכל אחד,
ואז הוא מביא את התמונה הזאת למלך התחתון, למלך של השכל. מה הכוונה? הכוונה היא שאז האדם חי את אותו חיים בדיוק ממש, רוצה, חושב, מדבר וכו' וכו', אבל מה שרבי נחמן אומר, מהרשימו, מהביטול נשאר רשימו. מהביטול של תכלית הידיעה שלא נדע, מזה שראית את הלאים, עכשיו נשאר לך רשימו. מה הכוונה רשימו? עכשיו נשאר לך את החוויה. עכשיו אתה חי את כל החיים הרגילים דרך החוויה והרושם של האחדות. ונסכם את העניין, לזכור טוב טוב, את אלוהים צריך לראות, כי צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד. ומי שרוצה לחיות חיים טובים ורוצה להיות יהודי, לא כמו משה שלא זכה להגיע לארץ ישראל ולא היה יהודי. מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. ולהגיע לארץ ישראל פירושו לראות את המלך, כי רבי נחמן אומר שארץ ישראל זה טעם של שכל, שזה בעצם השכל העליון שמעל השכל, שבו יש לך תשובות לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. והדרך לעשות את זה זה על ידי שבן אדם חושף את השקרים של המדינה. שני דברים. דבר ראשון, לומד את השכל של המדינה, כל דבר רגע, מה השכל? מה הסיבה? מי אמר שזה ככה? מה מניע את זה? מה, למה? למה זה ככה? למה זה לא אחרת? ולמה זה ככה? ולמה אני רוצה ככה? ולמה אני לא רוצה אחרת? ולמה אני מרגיש ככה? ולמה אני לא מרגיש אחרת? ולמה אני חושב ככה? ולמה הוא חושב ככה? ולמה זה אמר ככה וזה אמר ככה? למה? בן אדם שילך לראות ויכוח, בן אדם שילך לראות ויכוחים של אנשים, כמו כל מיני תוכניות של ויכוחים, רגע, אבל למה הוא חושב ככה? ולמה הוא חושב ככה? ולמה הוא חושב? ומה הוא חושב על מה שהוא חושב? לעשות את כל הפינפונג המחשבתי הזה, ותמיד לנסות לחשוף את השקרים. תנסה להסביר למה מה שאומרים לך זה שקר. צא מנקודת הנחה שמשקרים אותך, ועכשיו תנסה להסביר למה משקרים אותי. איפה פה השקר? איפה משקרים אותי? אני חייב לדעות איפה משקרים אותי. אל תהיה פטי מאמין לכל דבר שבטוח שמה שאומרים לזה נכון. גם אם אלוהים אומר לך משהו, רגע, מה הוא משקר אותי? כי אלוהים זה השקרן הכי גדול בעולם. למה אלוהים זה השקרן הכי גדול בעולם? כי מי ברא את השקר? אלוהים. אז הוא השקרן הכי גדול בעולם. כל העולם הזה זה שקר, כל הצמצום הזה זה שקר. אלא מה? שאלוהים עצמו הוא האמת, אבל בצד הביטוי שלו הוא שקר, ולכן אני תמיד אומר שיש שני אלוהים. הכוונה היא שבצד האלוהים משהו באמת, יש רק אמת. אבל בצד הביטוי שלו זה שקר מוחלט. כי אלוהים ברא את השקר, ולכן גם לאלוהים אל תאמין, לא רק שאתה... אל תאמין לשום דבר, גם אלוהים שברא אותך, שגרם לך לחשוב שאתה קיים, גם לזה אל תאמין. אל תאמין לשום דבר בעולם, תחשוף את כל השקרים. וכשתגלה את כל השקרים, דיינו שתבין למה כל דבר הוא לא נכון, דיינו במילים אחרות, תבין למה כל דבר הוא נכון, אז בסופו של דבר אתה תגיע לשכל הראשון, שבו הכל אחד, ואז אתה תוכל לחזור אחר כך למלך הראשון, ולהגיד לו, הבאתי לך את התמונה של המלך, ועכשיו תחיה חיים טובים באמת בדיוק כמו אלוהים ממש. ושיהיה לכולם המשך יום שבו כל אחד ואחד יראה את אלוהים באמת בגוף ראשון. מה זאת אומרת בגוף ראשון? שהוא יראה את ההתגלות של אלוהים בעצמו. זה נקרא לראות את אלוהים ראשון. כי אם אתה רואה את אלוהים מולך, הוא לא אלוהים. אתה צריך לחוות את אלוהים. אילו את דתי ואיתי, פשוט תחווה את זה שאתה עצמך אלוהים. זה נקרא לראות את אלוהים. ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.